Jesus has. זה נראה לי הפארק, מה שנקרא, ריאה ירוקה, או איזה נקרא? אל תשען על הדלת. אמא שלנו. פחד גבעים. למה יש להם הרבה מים? הם לא צריכים להשקות. כל הזמן יורד גשם, הם יכולים. והם מטפחים את זה. מה הם צריכים יותר? אין להם בעיה של מים. יש לי פה בריכה למטה. אני לא יכולה לראות. מים בבריכה עכשיו, חולי נפש. אולי זה טרמי. זה בריכה מחוממת. דרך אגב, המליצו לי ללכת לזה. פה? כן, זה מים טרמיים. כן. הנה, את לא רואה? פורסם כאילו? טרמי, כן. איפה את רואה? תראי זה יופי, בוא נלך. יש לנו בגדיה. כתוב טרמי. וגם קראתי את זה.